מצטרף אלינו מוטי קסטל, כתב ערוץ 20. שלום מוטי. שלום אראל. והיום אנחנו מדברים על מלחמות ויקיפדיה. פרעות ויקיפדיה. פרעות ויקיפדיה, כן. איזה בחירת מילה. זוכרים? אתם זוכרים את הפרשה המטלטלת, בה גורמים עלומים ניסו לאיים על אילן ישועה, עד התביעה בתיק 4000, לכך שניסו לשנות את ערך הוויקיפדיה על שמו. כן, זה היה הספין האחרון של הפרקליטות, שהם אמרו שלוחצים על אילן ישועה כי עורכים מנסים לשנות את הערך שלו. נכון, נחש מה? גם לליאת בן ארי יש ערך בוויקיפדיה. כן. לפני פחות מחודש, נכנס משתמש חדש בוויקיפדיה בשם אביב שווקי, אביב שווה, אביב שווה אני רואה כתוב, לא שווקי, נכון? אביב שווה? כן, זה כשם, זה מזכיר את שם בעלה של ליאת בן ארי, בן זוגה של ליאת בן ארי. והוא מוחק מוויקיפדיה משפטים שעוסקים למשל בפרשת עבירות הבנייה שלכאורה ביצע, חשפנו כאן בערוץ 20, היועץ הנציב רוזן התייחס אליה וכולי, היא עצמה התייחסה לזה בתקשורת. נכון, הוא מנסה גם להעלים למשל את העובדה שהתובעת במשפט נתניהו טסה לחוץ לארץ בזמן השימוע, לראש הממשלה. בקיצור, אם מי שיפתח היום את הדף ויקיפדיה של ליאת בן ארי, לא מופיעים הדברים האלה. אין נסיעה באמצע השימוע, אין את סיפור הנכס בראש העין, אין כלום, נכון? נכון, עכשיו אנחנו לא בטוחים בוודאות שמדובר באותו אביב שווקי. ודאי שלא, זה אדם שמזהה את עצמו. אבל אם מדובר בבן זוגה של ליאת בן ארי, הסיפור הזה הוא פשוט בלתי נתפס. תחשוב מה, הם מדברים, מה בוער להם? ערך בוויקיפדיה, לא תגיד לי איזה אתר חדשות עם השמצות וכתבות נאצה נגדך. עכשיו, אלו אנשים שמעורבים עד צוואר בתיקי סיקור אוהד. כן. זה פשוט לא יאמן הדבר הזה. ובקיצור, מה שקרה, צריך make long story short, באיזשהו מקום יש מישהו שמוחק, מישהו שמנסה להכניס עורכי ויקיפדיה, הרי זה עורכים, אנשים כולם מנסים להכניס את המידע הזה, מידע שקיים, מידע שנכתב בכל העיתונים, בישראל היום, בגלוז, במקומות אחרים, ואז זה נמחק, אין את זה. אבל הם הגיבו משהו?